הנאמן, הלכות והנהגות מתורת מרן, רבנו מאיר מזוז זכר צדיק לברכה, מפי חתנו, הרב ליאור כהן. הערב טוב, חודש טוב ומבורך, ראש חודש סיוון המקודש. היום הזה יום א' בסיוון, עליו נאמר בחודש השלישי לצאת בני ישראל מארץ מצרים, ביום הזה באו מדבר סיני. ביום הזה זה א' בסיוון, ושם נאמר ויחן שם ישראל נגד ההר. אז זה זמן טוב לאחדות. השנה יש לנו עירובי תבשילין, כאשר יום טוב חל ביום שישי, אז כדי לאפות מיום טוב לשבת, הגמרא אומרת שצריך לעשות עירובי תבשילין, להשאיר איזה תבשיל מיום חמישי, מערב יום טוב, כדי שנוכל לאפות ולבשל לצורך שבת. ישנה מחלוקת, מה עוזר עירובי תבשילין הללו? האם זה משום כבוד השבת, כדי שלא ייראה שהשבת מקבלת שיריים של היום טוב? אז הנה, מכינים לה באופן מיוחד מערב יום טוב, או הפוך, זה משום כבוד יום טוב, שלא ייראה שיום טוב מכין לשבת, אז לא, זה לא הולך כל כך בקלות, היינו צריכים להכין עוד מלפני כן, כדי שנזכור ויהיה גלוי שיום טוב לא מכין בקלות לשבת. זו מחלוקת, לא ניכנס כעת להבדלים ביניהם, אבל אנחנו ניגע בנקודה אחת, האם צריך לשים גם דבר אפוי? יש רבי אליעזר שאומר, את אשר תופו אפו, אין אופין אלא על האפוי. ובזה יש מחלוקת בין הראשונים, הריף והרמב"ם סוברים שמספיק תבשיל בשביל שנוכל לאפות ולבשל מיום טוב לשבת, ואילו דעת רבי שמעון קיירא, בעל ההלכות, אז כדי לאפות צריך פת. מרן בסימן תשכ"ז סעיף ב' כותב לך תחילה פת ותבשיל, ובדיעבד די בתבשיל, והמנהג לעשות התבשיל הזה בביצה, כפי שנשמע כעת כמה דינים בקצרה מאת מרן זכר צדיק וקדוש לברכה. יש לנו השאלה עירובי תבשילין. מה זה עירובי תבשילין? גמרא אומרת, משנה, יום טוב שחל להיות ערב שבת, זו הברכה של עירובי תבשילין, חלה רק או ביום חמישי או ביום רביעי. פעם שאלו אותי איזו ברכה נאמרת, רק בימים האלה בשבוע, או רביעי או חמישי, אני יודע, איזו ברכה. מה, רעמים ברכים, יבוא כולם שאתה רוצה, מה פירוש? רביעי או חמישי. וזה ברכת עירובי תבשילין. אם יום טוב חל ביום שישי, אתה עושה עירובי תבשילין בחמישי. ואם יום טוב חל ביום חמישי ושישי כמו ראש השנה, או כמו בחוץ לארץ, פעמים קורה דבר כזה, עושים עירובי תבשילין ביום רביעי. אז הברכה של סומנו על מצוות עירוב, דווקא ביום רביעי וביום חמישי. המשנה אומרת ככה, לא יבשל בתחילה מיום טוב לשבת. לא יבוא ביום טוב, כלומר יום שישי השבוע הבא, יבשל בשביל שבת. לא. אלא, יבשל הוא ליום טוב, אם הותר לשבת. יבשל הרבה ליום טוב, מה שנשאר לשבת. אחר כך ראו חכמים, אדם יכול לקחת כל יום טוב, ובשבת תקבל שיריים של שיריים, כמו שהיום טוב נעשה האדמו"ר של השבת. מה עושים החסידים? האדמו"ר אומר מוסה, והם חותכים את השיריים. השבת היא גרועה מיום טוב, לא יתכן כדבר הזה. אז לכן עושה תבשיל מערב יום טוב, וסומך עליו לשבת. מערב יום טוב, מי שישכח, יום חמישי השבוע, יכין תבשיל, ויסמוך עליו לשבת. כאילו השבת זה המשך. ואז יוכל לכתחילה לבשל ביום טוב בשביל השבת. הגמרא שאלה מנהל לנו, אמר שמואל, דאמר קרא, זכורתי יום שבת לקדשו. זוכריהו מאחר שבא להשכחו. למה אני מדגיש מאחר? כי רוב העולם רואה מאחר. אבא הרב שלום כתב מאמר בספר דרך ישרה, תנתפס בג'רבת תבשין כפואב. מאמר חזר לו נתפס גם באיש מסיח, שהוא מדבר על ירידת הדורות ועל העיון שנשכח ועל ספרים רבים מאוד שאפשר לומר עליהם חבל עד הם משתכחינו להבדין. אין בהם עיון, בהם הבן, בהם כלום, רק סתם גבובין, חש גבבה. הוא לא דיבר עליהם, אבל דיבר באופן כללי על מסע בדור. בחוץ לארץ לימוד היה ירוד, אז הוא כתב שמה, זכור תורת משה עבדי, זכרו תורת משה עבדי.
אין אומרים זכור, למאחר שבא להשכיחו, מנקי את החטא בשרי. היה רבי סניו חדד זכרו וברכה, אבל תמיד אמר לו מאחר. אמר לו מאחר. מי זה האחר שבא להשכיחו? תזכור את השבת מדבר אחר שבא להשכיח אותה. זה היום טוב. שבא יום טוב אתה שוכח את השבת. ומייחל מעדנים ליום טוב, או שבת לא נשארה לנו כלום. לכן תזכור מיום ערב חג, להכין תבשיל מיוחד לשבת. איך מכינים תבשיל מיוחד? מביאים פת שעור כזית, ייקח פיתה שיש בה כביסה או כזית וכו'. הרב עובדיה אומר שכדאי להדר לקחת פת שלמה, מכובדת, וגם תבשיל ממש. לא נהגו בזה. נהגו לקחת פיתה עם ביצה. למה ביצה? שתכולה להחזיק מעמד יומיים שלושה. ומברכים עליה שיר קדיש לנו משפטה וסבנו על משפט העירוב. אחר כך אומר בארמית, בדין ערובה, בעירוב הזה יש הרי לנה לבשולי ולפוי ולתמוני ולדרוקש רגע ולמעבד כל סורחנה ויומתו בשבת. מי שלא מבין בארמית, בר בעברית. בעירוב הזה מותר לנו לאפות, לבשל, להטמין, להדליק נרות. עשו כל מה שאנחנו צריכים יומתו לשבת. בכלל הדבר הזה, לפתוח את ספר תורה ביום טוב בשביל שבת. למה? ביום טוב אנחנו קוראים בחודש השלישי. בחורת בשבת קוראים פרשת נשא. יש לך מרחק מפרשת יתרו עד פרשת נשא. הגבאי יכול לעשות את זה כבר ביום טוב, על פי העירוב תבשילין שהוא עשה. עכשיו סבא עליו השלום היה עושה תמיד עירוב תבשילין, וכדי לעשות בבוקר, לא לחכות אחר כך בערב וייכנס ספקות וספקות. בבוקר אחרי תפילה ישר עירוב תבשילין. יכין, לפני כן אומר לאשתו, אמר לביתו, תכיני פיתה, תכיני ביצה מבושלת, ומיד אחרי תפילה זה הדבר הראשון. והיה פעם מנהג שמביא הרב חידה, זוגת רבנן, שני תלמידי חכמים, הולכים בירושלים בית לבית, יש שם משפחות שאינם יודעים, יש שם משפחה שיש רק אלמנה שלא יודעת את הנוסח, לוקחים להם פיתה, אומרים את הנוסח, תשמרו על זה. זה הפת של העירוב. והרב כותב בחזון עובדיה יום טוב, אשרי מי שיחזר עטרה ליושנה. כי היום בעוונות אתה לא יכול לעשות את זה. אתה נכנס לבית של חילוני, אז מה עשית לך עירוב? מה אתה רוצה ממני? תלך מפה, תעוז מכאן. אז צריך לחפש אדם שאינו יודע, והוא מספר לעירוב. והיום כמעט כולם יודעים. פעם אמר ספלר, פעם אישה אלמנה או גרושה מחפשת להתחתן. כי לא יודעת לעשות קידוש, לעשות הבדלה. הם כל החכמות. לא צריכים להתחתן בכלל. אבל לפחות יש כאלה שהם רוצים לעשות עירוב. ויש כאלה לא רוצים לשמוע עירוב. חזון איש בזמנו אמר, תל אביב חלילה תהיה דינה כמו רנדחת. למה? כולם חילונים. יש שם קבוצה של אנשי רוח. ידועים מפורסמים בשמותיהם. כולם מסרוח קהבים. באים כל יום ראשון, מתאספים באיזה בית קפה, מחפשים בה דרך עוד להרוס את המסורת של התורה. כך היה. אמר, פעם בחלילת, בתל אביב תהיה רנדחת, בוא נעשה משהו. בגמרא כתוב, העיר שיש בה מזוזה, לא תהיה רנדחת. אז בואו נזמין מזוזות מווילנה, זה היה לפני השואה, הזמין בחודש אחד 2,000 מזוזות. איך אפשר 2,000 מזוזות בחודש אחד? היה לו עשיר מופלג, שמו יעקב הלפרין, אבא של הגיבור המיוחד, רפאל הלפרין. ויש לו שכונה, שם זכרון יעקב, בבני ברק, שהוא, זה יעקב הלפרין, עשיר. אמר לו, אני רוצה לזכות בני תל אביב ב2,000 מזוזות. נזמין בווילנה 100 סופרים, כל אחד יכתוב 20. או 20 סופרים, כל אחד יכתוב 100. תוך חודש ימים והכינו לזה. כך היה, שילם עבור כמה מזוזות, והגיעו לחזון איש 2,000 מזוזות בווילנה. אז אמר למשרתים שלו, לחסידים שלו, לכו מבית לבית. עברו ושובו משער לשער במחנה, פיקחו על כל דלת. אתה רוצה מזוזה? תגין עליך על הבית. טוב, בסדר. היא לא אנטי, שהיא לא רוצה מזוזה. לא, אז כדי כך לא. אז הדביקו 2,000 מזוזות בתל אביב. והחזון איש אמר, עכשיו הסלתי את תל אביב שלא ילדין הרנדחת. אז היום, תעברו כל אחד על עירוב, תן לי פיתה. תן לו פיתה, אתה קורא את הנוסח,
אתה הולך ואוכל את הפיתה הזאת. מה עשינו? לא עשינו כלום. אבל צריך ללמד אותם. לפני החג, לקחת כל אחד פיתה, ולקח ביצה אחת, בושלת, ואומר את הנוסח, ויעטוף זה בלילה, ויעטוף זה בשביל העירוב. למה כותב בשביל העירוב? כי צריכה להיות הפיתה מוכנה עד יום שבת בסעודה שלישית. יש אוכלים אותה בליל שבת, אבל ככה המנהג, להשאיר אותה בסעודה שלישית. כבר אומרת, הגבי תעביד באחד המסבח, תעביד מה מסבח אחריתי. הגבי שעשינו במסבח אחת, נעשי בעוד מסבח. מרן בעצמו היה נוהג לעשות מיד בסיום תפילת שחרית, היה עולה מהתפילה ומיד היה עושה בעצמו את עירובי התבשילין. והמנהג הזה שמרן הזכיר בשם מרן החידה של זוגה דרבנן שהיו הולכים ומעוררים על עניין עירובי תבשילין, בדורנו אפשר בלי להסתובב פיזית להשתמש באמצעים דיגיטליים כדי שאדם יוכל להגיע ליותר אנשים, להסריט להם, להראות להם בדיוק איך עושים ומה עושים, ולהפיץ כתזכורת ביום חמישי בבוקר לערוך עירובי תבשילין. לדעת מרן בסעיף י"ט, בדעתו שהביא בסתם שהדלקת הנר אינה צריכה עירוב, כך דעת הריף והרמב"ם, ויש אומרים, זה תוספות בביצה כ"ב והראש בביצה פרק ב' סימן ט"ז, שאסור להדליק את הנר מיום טוב לשבת אם לא עשה עירובי תבשילין. למעשה, סתם ויש הלכה כסתם, ולכן אנחנו לא יכולים לברך על עירובי תבשילין אם אין לנו דברים של בישול, רק הדלקת הנר. ולכן אם אדם נמצא בבית, חבל להפסיד את הברכה, אז אדם יכול להוסיף גם כל התבשילים מוכנים מערב יום טוב, להוסיף איזה תפוח אדמה, איזו ביצה, כדי שביום טוב לצורך שבת, כך עירוב התבשילין יהיה עם ברכה. אבל אם אדם נמצא בבית מלון וכדומה, אז טוב יעשה אם יעשו עירובי תבשילין כדי לפתור גם את הדלקת הנרות, גם שאר הכנות, אבל בלי ברכה. חג השבועות היה מכנה אותו מרן זכר צדיק וקדוש לברכה, חג החגים, שהוא השורש של כל החגים כולם. זה היום בו העולם עצר את נשימתו, כפי שאומרים לנו רבותינו, שור לא געה, עוף לא פרח, וכולם חיכו לשמוע דברי אלוקים חיים. ובכל זאת השם של החג הזה אינו חג מתן תורה אלא חג השבועות, שהוא מבטא את הגעגועים, את הכיסופים שהיה לעם ישראל במשך 7 שבועות. את הכיסופים הללו אנחנו רואים אצל גדולי הדורות, רב סעדיה גאון, רב היי גאון, שכתבו הזהרות, השקיעו המון ובלשון מיוחדת, בעמקות נפלאה. כך גם כן היו בחכמי האשכנזים, רבי אליהו הזקן, הזהרות שלו מובאות בתוספות בסוכה מ"ט, במכות דף ג', ויש לנו גם הזהרות שלנו של רבי יצחק בר ראובן ורבי שלמה אבן גבירול. נטעם טעימה קטנה מהמתיקות שיש בהזהרות של רבי יצחק בר ראובן. רבי יצחק בר ראובן, לא כולם מכירים את הזהרות שלו, הזהרות שלו מתוקות ודבש. אומרים אותם במרוקו, בתונס בג'רבם, גם באלג'יר, כן, יש ספר חופת פנחס. מה מיוחד בהזהרות שלו? שכל קטע מסתיים בפסוק. לפעמים פסוקים מדברים בנושא אחר לגמרי, אבל הוא משבץ אותם, משבצות זהב יהיו במילוא אותם. ולפעמים הוא מכניס דברים שהם דרבנן, למשל, בשר שנטענה מן העין אסור. אז זה דרבנן, זה רב אומר, זה בחולין סדיהי, וזה בימינו, נصاد תלמיד חכם אחד מאכילת טריפה, מאכילת חזיר, על ידי הדבר הזה. היה במטוס והביאו לו גלת כושר, ועל ידו היה גוי במטוס. מה יש בו? זה סגור, בשפחו תמות. הלך היהודי לטול ידיים. הגוי אמר, אני חייב לטעום את הבשר הנפלא של היהודים. מה עשה? החליף סלח שלו בסלח שלו. הוא דומה בדיוק סלחות. כשבא הרב לאכול, אכל לחם יבש. אומר לו, למה אתה לא אוכל את הבשר? לא רוצה לאכול. ולמה הזמנת? הזמנתי, אבל עכשיו אין לי תיאבון. תגיד לי, לחץ עליו, אמר לו, שמע, שאנו כתוב בגמרא שלנו, בחולין דף סדיהי, הוא לא אמר לו, אתה יודע, אפילו את המסכת. בשר שנטענה מן העין, אסור. טענה מן העין, מה אתה חושש? טענה מן העין, אתה דקה לטול ידיים. מה קרה לבשר הזה? עף? יש לו כנפיים? אמרו ככה כתוב.
אמר לו, יש לכם חכמים שאין כמותם בעולם. מי אמר את זה? הוא אמר את זה רב לפני 1700 שנה, ריבונו של העולם. לפני 1700 שנה ידעו מה שאני עומד לעשות לך, אני חלבתי את צלחות. קח צלח שלך, הנה, גם אותה אני לא אוכל. תעלה מן העין, אז הרווחת בכפליים, כפליים לתושייה, תאכל לבריאות, פקלן. אז זה רק מדרבנן, כי על פי דין בריתה בפסחים דפתת, 10 חנויות מוכרות בשר, 1 מוכרת בשר נבלה ו9 מוכרות בשר שחוטה. ומצאנו חתיכת בשר ברחוב הזה, הולכים אחר הרוב. אם אתה תקנה ישר מהחנות זה אסור, כל קבוע, מחסה דמי. אתה תקנה מהחנות ויכול, אם ככה נוכל לתת את כל החנויות, תקנה מה שתרצה. כל החנות הולכים אחר הרוב. בסופו של יום, אותו הגוי שמוכר בשר נבלה, אמר, הרווחתי, ברוך השם. טוב שיש טעים ליהודים, בשר אחר הרבה להטות, אז אני מכרתי את הכל. לא, בחנות אסור. קבוע, מחסה דמי. עכשיו כאילו 50%, אין רוב. אבל אם אתה רואה חתיכת בשר ברחוב, כל די פריש ורובע פריש, מותר לאכול. כל זה עד ימי רב. רב אמר בשר שנתעלם מן העין אסור. ועוד דבר שאמרו חכמים, שאסור לשתות משקין מגולין. אם שרת בקבוק מים בחוץ, לא בפריג'ידר, בחוץ הוא פתוח, מחר אסור לך לשתות. למה? אולי שתה ממנו נחש. פעם כתב לי חוקר אחד שהוא אוהב מחקר. אמר לי, הנחש לא שותה מים. איך חכמים אומרים את זה? ומה אתה רוצה להגיד? שכל הסיפורים בירושלמי תרומות לא היו נבראו, לא יתכן דבר הזה. קודם כל יש כל מיני סוגי נחשים. יש אפילו בגמרא כתוב שהנחש העבור שלו נמשך 7 שנים. ושאלו, מה פתאום? נחש 7 שנים? כמה מסכנה הנחשה סובלת. בטח של העמל תתפקע. 7 שנים עשתלת. הדברים האלה לא מובנים, לא כפשוטם. והתברר שהם נכונים. יש סוג אחד של נחש כמו פיתון, כנראה בלועזית, כתב בזה אחד חכם מדען בימינו, שהוא של הנקבה יש לה מקפיא בבטן שלה. ועכשיו יכולה להקפיא העובר שלה 7 שנים. פעם 8, פעם 6, בממוצע 7 שנים. זהו. אז הרבה דברים, אנחנו לא יודעים. אתה רוצה להגיד שלא יהיו דברים מעולם? אולי זה לא בדיוק נחש, זה רחש מן בעל חיים, שאם ישתה מהמים, מכניס בהם את הרעל, לא שותים. עכשיו מה עשה רבי יצחק בר ראובן? כתב את הדין הזה באחד השירים שלו באזהרות, כך שים פסוק. אין פסוק כזה יפה בעולם. כי תראה ערום וחציתו, ובשר אחד לא תתעלם. אם תראה כלי ערום שיש בו משקה, תכסה אותו, כי אחר מחר תשפוך אותו, ואין לך הרבה מים. ובשרך, מהבשר שלך, לא תתעלם, אסור, בשר שלך לא מנעין אסור. זה משהו דבש. כל הזרות כולם כך. זה הייתה אומנות מיוחדת, לסיים כל בית בפסוק. האשכנזים לא היו נהגים בזה. יש לנו פיוטים של אשכנזים קדמונים, חלירי ואחרים, אין בהם פסוקים בסיום החרוזים. בחג השבועות קוראים כמובן את מעמד הר סיני, 10 הדיברות. ישנה מחלוקת גדולה בדין האם עומדים ב10 הדיברות או לא עומדים, כפי שנשמע מיד באורך וברוחב מפי מרן זכר צדיק וקדוש לברכה. לעמוד ב10 הדיברות, יש כוח גדול בדבר הזה. בעדות שלנו נהגו לעמוד, גם במרוקו נהגו לעמוד. אבל פתאום בתברס ד' נתגלתה תשובת הרמב"ם מכתב יד, והוסד פריימן, ככה קוראים לזה, הוסד פריימן, היה יהודי אחד צדיק, שמו אברהם פריימן, שם מקום דמו, הוא נהרג על ידי גויים בהר סופים. אז הוא עושה את תשובת הרמב"ם מכתב יד, יש מהדורה יותר טובה, של יהושע בלאו. איפה כתוב יהושע בלאו בתורה? כתוב. והיום ראשי ליהושע, בחרנו אנשים עושה לכם בעמלך. משה זה הרמב"ם, יהושע זה יהושע. בחר לנו אנשים בצר, ראשי יהוד בלאו, בית, למד, א' ו'. מה זה לחם עמלך? תלחם בשפה הערבית של עמלך, תרגם אותה לעברית. אבל לפני כן היה תרגום יותר פשוט של פריימן. יש היום פאר הדור, שנתפס ל200 שנה, רבי דוד יוסף שברי, עושה אותו מזמן, והכל תשועמר. ויוסד פריימן כתוב כך, ויוסד בלאו כתוב כך, נוסחאות שונות. שם הרמב"ם כותב, לא לעמוד 10 הדיברות. למה? משום, מראה בברכות אומרת,
היו קוראים כל בוקר עשרת הדיברות לפני קריאת שמע. ביטלו אותם ונתרעו את המינים. מה תרעו את המינים? המינים אומרים, העיקר הוא רק עשרת הדיברות. כל התורה כולה היא לא אמת. למה? הם קוראים רק עשרת הדיברות. ככה ראשון רש"י. אבל רש"י לא מובן. מה פתאום? הם קוראים גם עשרת הדיברות וגם קריאת שמע. שמע ככה כתוב. קראו עשרת הדיברות, שמע והם שמוע. מה זה? אין קוראים אלא עשרת הדיברות בלבד. ככה רש"י בברכות י"ב עמוד א'. מי שיכול להתארס, שמחה רבה, מוכן לשמוע. תעידו אחר כך, תביאו לתרוס. אבל יש הסבר אחר. שמעתי פעם שמסו בחורבות מסעדה, מסו תפילין עתיקים מאוד. תפילין בתקופת בית שני. מסו בתפילין, ויש כמה נוסחאות שם. יש תפילין שיש בהן עשרת הדיברות, אחר כך בקדש לכל בכור, חכה ויקי ואכל, שמע והם שמוע. הרווחנו בתפילין האלה, אבל פעם בא יגאל ידין שגילה אותם, הלך לכנסת, שאל את הרב לורנס, זכרו לברכה, אמר לו, תגיד לי, אני מסרתי עשרת דיברות, ואיך זה? בתפילין יש רק 4 פרשיות. אמר לו, מי אמר זה תפילין? זה קמיה. קמיה פתאום יש בו 4 פרשיות. תירוס נמתחו קמיה, לא רוצה לקבל אותה. תירוס, אין לי תירוס, יותר טוב. צריך היום, צריך היום. זה הכל. פעם כתב בחיים בלג'י, אמר, סודה עין של מהרשע, לא מוכרח לו צריך היום, צריך עישון. פעם אתה לא מבין סוגה, יקח סיגריה ועשן, איזה נחת רוח. בזמנו, לא ידעו שהעשן מזיך. אמר, צריך עיון, צריך עישון. לא צריך לא עיון ולא עישון. זה משנה בסנהדרין. מי שאומר שאין תפילין בתורה, פטור. למה פטור? כי כולם יודעים שיש תפילין. הכשרת מלאות על ידיך. איזה אות? אם זה במחשבה, זה אות זה, מוכרח שיש תפילין. אבל מי שאומר 5 תותפות להוסיף על דברי סופרים, חייב. הוא אומר 5 תותפות, במקום 4 תותפות, במקום 4 פרשות, עושה 5. אף אחד לא הבין את המשנה הזאת. בתורה אין יותר מ4 פרשות שמדברים על תפילין. אין 5. אז איך אבו זקן ממריא על זה, הוא אומר 5. מאיפה הבאת את 5? עכשיו מצאנו את זה, הבנו. 5 זה 10 הדיברות. עכשיו, אם היו מתקנים, ממשיכים בבית המקדש לומר 10 הדיברות לפני קריאת שמע, זה מחזק את המינים ההם. זה כוונת הגמרא, תראו את המינים. יש מינים שמניחים 5 תותפות. כשאתה קורא 10 הדיברות, אחר כך שמע עם שמע, הנה, הוכחה, הכל ב10 הדיברות. לכן בטלו את זה, אבל נשאר לנו זכר מ10 הדיברות בתפילה. קרבתנו מלכנו לשמך הגדול, אחר כך שמע ישראל. אומר הרב הרי, קראתנו מלכנו לזכור מעמד הר סיני ונתינת התורה. כי קראתנו מלכנו זה הקדמה ל10 הדיברות. בסדר, ביטלנו אותה, קראתנו מלכנו, השארנו את זה. לכן, אם עומדים 10 הדיברות בפרשת יתרו בחג השבועות, בזה כלום, בזה שום דבר. עומדים, למה עומדים? כתוב, התייצבו בתחתית ההר. ככה רב חידה אומר, זכר מעמד הר סיני שהם עומדים. הכלל הוא כך, איך שנהגו בית הכנסת, שהמשיכו. רק לעשות דעת הרמב"ן, פעם הרב משש, גם כן הוא בעד העמידה ב10 הדיברות. ככה נהגו במרוקו, ככה נהגו בכמה מקומות. אמר, הרמב"ם סרח, לא שמעו לו. מי אמר לך שלא שמעו לו? כנראה כוונתו כך. תשובה של הרמב"ם הייתה מתפרסמת בעולם כולו. בזמנו, כל העולם כולו שומע מהמכתבים שלו. אם הוא כתב לבטל המנהג הזה, לעמוד ב10 הדיברות, ולא שמעו לו, ממשיכים לעמוד, כנראה לא קיבלו דבריו. ויש עוד הוכחות שלא קיבלו דבריו. רב סעדה גאון תרגם 10 הדיברות הערבית באריכות. היה קהילה אחת בג'רבה, רובע קטן, שהיה קוראים לחג השבועות. היו הולכים לישון, ואומרים עם הבוקר, ככה כתב לרב סומן. הולכים לנוח, בהם ב9, מתפללים שחרי של שבועות. ואז יסיים זמן כבר, אדם רגוע, מוסרים ספר תורה, קוראים פסוק אחד מהנוחי, ככה מתרגם בערבית. איזה מילים, איזה יופי. נתתי לכם בשבת, תכבדו אותו, תיאדרו אותו, תברכו אותו, תגדלו אותו, בערפה ביתה, אבל בערבית. ככה היה קוראים. אז זה גם כן, אתה עושה אפליה בתורה ונחתה לחתה? לא, עשו ככה. גם יש לנו רבי יצחק מגייט, שעשה פיוט ל10 הדיברות. עד היום קוראים אותו בג'רבה. יום מעמד סיני, עת חל ברעיוני. אימה לאום ותנאי, רטט וחלחלה. אז זה גם כן תאמר, אתה עושה אפליה ונחיתה בתורה ונחיתה אחר. אומרים את זה. לכן לא כדאי לבטל מנהג. רק מפני כבוד הרמב"ם,
לעמוד או לעלות לתורה תלמיד חכם של בית הכנסת, או דווקא הרב של בית הכנסת. אם הרב לא בא, ברח יום רוצה לעשות בכותב ערבים, צריך מישהו אחר, חכם של בית הכנסת. יקנו את העשרת דברות, נתנו לחכם. או אם הוא אומר לו, אני חניתי במיטב כספי, אני רוצה לענות, בסדר. טענו, אדם יעמוד בתחילת הקטע. פעם כתב הרב אפרים גרינבלט זכרו לברכה, באורתו רב. אמר לה פירוש, צריכים כולם לעמוד בקריאת התורה, בכל קריאת התורה כל השנה. שהרי ככה יעשה הרב בריסק. הרב בריסק עשה איזה חומרה. חומרה? לא, זה על פי ההלכה. על פי ההלכה צריכים לעמוד, אדרבה, על פי ההלכה לא צריכים לעמוד. אם אתה אומר לכם לעמוד, מה ויכוח בין הרמב"ם בין השואלים? לא, אנחנו עומדים כל התורה כולה. לא צריכים לעמוד. מי שרוצה להחמיר, הרמב"ם כותב, יכול לעמוד, בסדר. אבל בקטע הזה, אם אדם רוצה לקיים דעת הרמב"ם, יעמוד לתחילת הקטע. תחילת הקטע שקוראים עוד לפני שיגרס את דברות, יעמוד. ואם תקשי לי למה אחר כך הוא עומד כל הזמן ואנחנו לא נוגעים אחרת, בסדר, קשה יפה מאוד, כתוב אותה בספר הקשות שלו. יש חכם אחד שעשה ספר 102 קשות, קרא לו כבד קשתה, זה עוד אחד, עוד קשיה. קשיה אנחנו רוצים לא לעשות בפומבי נגד הרמב"ם. אבל דברי הרמב"ם לא קיבלו אותם משך הדורות. אלה שנוהגים לעמוד, המשיכו לעמוד. למה עומדים? זכר מעמד הר סיני, והתייצבו בתחתית ההר, עומדים על זה. לא עומדים לומר שהקטע הזה יותר חשוב משאר הפסוקים. אדרבה, צריכים לעמוד, להתחזק באמונה שעשרת הדיברות היו נבראו. והאמת שבחג השבועות נוסף לנו טעם נוסף למה אפשר לעמוד. וירא העם וינועו ויעמדו מרחוק. כאן בפסוק הזה יש את העצות איך לא להירדם אחרי לילה שלם של לימוד. וירא העם וינוע, להתנדנד, לנוע, כדי שלא תיפול השינה. אם זה לא עוזר, אז ויעמדו. אז העמידה היא גם כן חלק מההתעוררות. לסיום, נזכור את חסדי השם יתברך. בשנת תשמ"א עם ישראל הפציץ את הכור האטומי בעיראק, ועל זה רמז מרן, והרשעה כולה בעשן תכלה, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. תעביר ממשלת זדון זה תמוז, זה שם הכור שהיה שם בעיראק. נזכה, יקום אלוהים, יפוסו אויביו, ינוסו משנאיו מפניו, נראה קרן ישראל עולה ומתעלה בקדושה ובטהרה, אמן ואמן.